הילדותיות שבעניין, שאני בפועל לא יכולה ליישם את המחויבות הזאת לעצירה כמו שהנחית. אני באמת לא... את יכולה. בפועל, אני יודעת. את לא רוצה. מה מונע ממך ל... רק עניין של אימון, של להפוך את הנטייה, את האינרציה האוטומטית הזאת, לצאת עם התודעה החוצה. איך זה יקרה? שאני עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אני אנסה, אנסה ואני אצליח. אני לא מוותרת. אני רואה את הילדותיות, אני רואה את ה... חוסר רצינות שבעניין, ואני רואה את זה, ואני לא מבטר. בסדר, אז זה לא קשור שהטוטלי, מי שאת הוא הטוטליות במלואה. מי שאת, טוטלי, מוחלט, דממה מוחלטת. המחשבה אני, אין בה שום טוטליות. אולי זה תעמי האגו שסיפר לעצמו כל החיים את הסיפור הזה. לא אולי. כי אני הקשבתי וזה סתם סיפור. באמת, זה סתם סיפור. והסיפור הזה, הרי את רואה את הסיפור, לא? כן. זה אומר שהסיפור הוא לא אמיתי. את מאחורי זה. אז אם את מספרת לעצמך את הסיפור כדי להמשיך לדחות, אז זה רק מצדקת את האשליה, נכון? מוצא את הוכחות, למה? למה בעצם לזוז שהגנב ייראה? אם את רואה את זה, אז לא יכול להמשיך לשחק. אם את לא מכירה בזה, את מתחזקת את זה. וזה מה שחשוב, ככל שתכירו בזה, אז אתם תתחילו לא להקשיב לקול הזה. כי כל הקולות האלה שמספרים סיפורים ותירוצים, זה לא תירוצים, לא? השאלה מה דחף, מה דוחף אותנו לתירוצים? מי דוחף? זה שהחיות. זה שרגיל. החלום נראה יותר אמיתי, שלא עוצרים. זה שרגיל... to run the show. אז אפשר להגיד, הוא מתחלק לכמה. הוא גם הבמאי, הוא גם המפיק והוא גם השחקן. בגלל זה ככה נוצר הסרט. וגם הסיפור הזה למשל, הטוטליות, עכשיו אני רואה לזה כל כך, גם התלבש לי כל החיים עם ה... נניח מזל אסטרולוגי וכל זה, ופשוט משהו שאני מאמינה בו, והוא מנהל את כל, לא את כל, אבל הרבה מהתודעה שלי. כן, הוא גם, זה יוצר מצב של לא לגעת במשהו ולהתחיל לגעת בו יותר ויותר, זה או. אז אם זה לא טוטלי, אז לא. נכון, או הכל או כלום. כן. זה אולי, זה הרי, הכל זה מי שאתם. והלא, לא כלום, אז אני אמשיך באותו, אני גם אמשיך עם הסיפור הזה. אני אצמד לאיזה סיפור. אוקיי.